קצת למעלה משנה אחרי ששת הימים, הוויכוח הגדול שמלווה אותנו עד היום, שטחים כן או לא, החל לפלג בינינו התלמידים. מערכת השקרים שממשלת גולדה פמפמה אותנו בהם עבדה במרץ, ואנחנו לא היינו מודעים לכך. התחושה שלנו כזכרים צעירים הייתה שפספסנו את ההזדמנות להיות גיבורים. מלחמת ההתשה מתחוללת לה במרחקים, וכל האוויר מלא בסיפורי צבא, מרדפים בבקעה, מעוזים בתעלה וכל אלה. הצבא ומלחמת ההתשה מחכים לנו מעבר לפינה. ודני פטר זייל מגיע ללמד את התרנגולים מהריאלית, שלכאורה ספרות ממש לא מעניינת אותם, במיוחד בשמינית שמוקדשת כל כולה לבגרויות. מגיע מורה ג'ינג'י עם שפם בסגנון צ'רניחובסקי, ויד נחה. לא פשוט ללמד בסיטואציה שכזו. ואז התחילו להסתובב השמועות, הוא קומוניסט. הוא נפצע במלחמת השחרור. לא ידענו מה פשר הדבר הזה קומוניסט, אבל אלה היו ימי חזרתו של משה סנה לחיק הקונסנזוס הישראלי, אז זה כנראה היה בסדר להיות קומוניסט. אני כמעט ולא זוכר את החומר שלימד, אבל אני זוכר את חוויית הלמידה אצלו, את האינטנסיביות והלהט, אבל שיעור אחד אני זוכר היטב. למדנו בימי חופשת הפסח כחלק מהשלמת פערים לקראת הבגרויות. רצנו על פני החומר, ואז אבא לימד את השבוי של סמך יזהר, לימד את הסיפור בדם ליבו, ופתח אותו לדיון מוסרי איתנו התלמידים. אחד התלמידים האשים את אבא שהגישה שלו לסיפור מקורה בהיותו קומוניסט. אני זוכר עד היום את כעס התגובה שלו ואת האגרוף שהיכה בשולחן. זכיתי להיות תלמידו של אבא במשך שנה, שנה מעצבת, ולאבא היה חלק בעיצוב דרכי בהמשך. אני יודע איזה סיפוק יש למורה לדעת שהדברים שלימד נצרבו ברוחם של תלמידיו, והם נושאים חלק ממנו איתם לאורך כל הדרך. אנחנו בדרך כלל לא יכולים לגמול למורים הטובים שהיו לנו על הטוב שהרעיפו עלינו. אלה מאיתנו שמתעסקים בהוראה, חינוך והנחיה של אנשים צעירים ותלמידים, ואני ביניהם, יכולים להשתדל לתת להם לתלמידים מהטוב שבאנו, כמו שדני פטר זייל נתן לנו. באמת אנחנו נתחיל מסוף השיעור של אבא על סמך יזהר, וזה בעצם יהיה החלק השני, וכמו שכבר נאמר בדברים פה ליד השולחן, אבא לא רק אהב להיות נאהב, הוא גם אהב מחלוקות, ואם אפשר מחלוקות כבדים. אז אנחנו נראה קטע מסרט, הסרט הוא חיר בתחיזה, ביים אותו רם לוי, כולם זוכרים את מה שליווה את הקנת הסרט בערוץ אחד לפני שנים רבות, הקטע מהסרט יפתח את הדיון שיהיה אחר כך. שמה לנו כל העסק הזה? יש לך, אנחנו הורגים אותם? סך הכל מעבירים אותם לצד שלהם. ומה הם יעשו שם? זה מה הם צריכים לחשוב לפני שהתחילו. התחילו מה? חייך מיך, אל תעשה לי פרצוף של צדיק. מה שאנחנו עושים פה זה סידורי הגנה הכרחיים. בנה, תפסיק עם הקשקושים האלה, אתה נלחם על הקיום שלך. חוץ מזה אנחנו לא יכולים להשאיר אוכלוסייה עוינת מאחרי הקווים שלנו. קיום שלך. בנה, שיגידו תודה שלא הורגים אותם. בדיוק. הייתי רוצה לראות איך הוא היה מגיב, אם הערבים היו כובשים לו את הכפר שלו. כן, בלזור, כן, בלזור. יואנה, לאן אתה הולך? בוא נשחר. לא היה לי כוח, שתקיע אותו איזה.
שמוליק, אתה לא רואה מה אנחנו עושים? לוקחים אנשים, שולחים אותם לגלות. אתה לא רואה? שישאלו את המנהיגים הנחמדים שלהם. מה שאנחנו עושים זה יפה מאוד. תראה לי עוד מקום בעולם שמתנהגים ככה עם אנשים. אתה יודע מה אני חושב? אל תחשוב, מיכה. אתה גם כן. מה אתה חושב? אם אתה כל כך ככה, אז לך איתם וזהו. תספור כמה הם שם אצלך. לא אישי. מה זה? הם לא לוקחים איתם כלום? מה רצית שיקחו? חפצים, סליחות, אני יודע. זהו זה, אין זמן, קח אותם ושלחו לזזל. מוישה, תשמע, למה אנחנו צריכים לקרוא? דצ'יה? חוד! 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 בסת עם החבס. חוד! כמו חיות הם. מה המצב פה? טוב, זה בסדר. רגע, רגע, מה, חכה רגע. לא, לא, חכה. יאללה, חבר'ה, בואו נגמור עם האיפה. זאת מלחמה מזוהמת זאת. שלך היום מצבוע שלך מור. יא ג'מאה, איפה טלעתונה על קמיון? ומתכם תאכדונה? בדון אקל ובדון מי. עצ'נין, ג'מאה מלו במוטו. בדון מי. לא שנחה חיסלת על חדר זהו, נשמעו לי היית הנה, סע כבר, מיכה. משה. אין לנו שום רשות להוציא אותה מכאן. תשמע, מיכה, להחיר באיזו משמז. יבואו עולים, ייקחו את האדמה הזאת ויאבדו אותה, ויהיה כאן יופי. בטח. איזה יופי. אני לא חשבתי. עכשיו אני רוצה להזמין לבמה את האיש שרץ עם הג'ריקן, את החבר שלי וקולגה ושחקן ובמאי ומחזאי, פעיל סביבתי, שדר רדיו, ונכון להיום, למה שנכון היום, התלמיד של אבא שלי, דליק ווליניץ. טוב, הדמעות שחונקות את גרוני, אני קשה לי להסביר מאין הן באות, אם הן באות מהאובדן של דני, אם הן באות בעקבות הסרט הזה והמשמעויות שלו.
אובדן הנאורים אם רוצים. לא השתניתי, נכון? טוב, לא תימלטו, כי אני מרגיש חובה. דני פטר היה המורה שלי, הוא היה, אני אשתמש בקלישאה, אבל היא הכי מדויקת שיש, הוא היה באמת מורה לחיים. הוזכר פה עניין של הקרמה, יש ויכוח על ההגדרה של קרמה. הגדרה אחת, נדבר, אתם יודעים, על עניין הגלגולים, ואנחנו מתקנים פה אל הגלגול, נדבר על ההגדרה המזרחית. אבל ההגדרה המקובלת בהנגשה המערבית של הקרמה, היא אדוות שאתה יוצר אחרי מותך. מה קורה כשאתה מת? על מה אתה משפיע? והאדוות של דני משפיעות וישפיעו, אני חושב, זמן רב. אותי, הם שינו ב-180 מעלות כבן אדם. אני חושב שאת ה... זרעים הלבנים, גם מושג בודיסטי שזרע בנו דני, אני עושה ניסיון לפחות להעביר את זה הלאה, להעביר את זה לבן שלי, להעביר את זה לבת שלי, להעביר את זה הלאה. טוב, לפני שאני אקרא לצוות הבאמת נכבד שתכף התייצב פה, אני בחרתי לדבר, לקרוא שיר של אגי משעול. אגי משעול גם למדה באותו תיכון שדני פטר לימד, ויש לה שיר שאני בטוח שכמעט כולם כאן באולם נחשפו אליו, אני מדבר על השיר אווזים, והיא מדברת על המורה למתמטיקה, יש פה כמה תלמידים שמכירים אותו היטב היטב, מר אפשטיין, ואני אקרא אותו, ואז אני אגיד למה בחרתי לקרוא אותו. אפשטיין, המורה למתמטיקה, אהב להוציא אותי ללוח. אמר שהראש שלי מתאים רק לכובע. אמר שציפור עם שכל כמו שלי הייתה עפה אחורה. שלח אותי לראות אווזים. עכשיו במרחק שנים מן המשפט הזה, כשאני יושבת תחת הדקל, עם שלושת האווזים היפים שלי, אני חושבת שאולי הרחיק אז לראות. הרחיק אז לראות המורה שלי למתמטיקה, והצדק היה עמו. כי אין מה שמשמח אותי יותר מה שלראות אותם כעת עטים על הלחם המתפורר, מחשקשים בזנבם השמח, קופאים רגע דום מתחת לרסיסי המים שאני מתיזה עליהם מן הצינור, זוקפים את ראשם וגופם נמתח אז כזוכר אגמים רחוקים. מאז מת כבר המורה שלי למתמטיקה. ומתו גם בעיותיו שאף פעם לא עלה בידי לפתור. אני אוהב את כובעים. ותמיד בערב כשהציפורים חוזרות אל תוך העץ, אני מחפש את זו שאפה אחורה. אז אצל דני הציפורים יכלו באמת, באמת יכלו, כי היו פה האגרוף שקודם תואר שהוא נף על השולחן, אני לא נתקלתי בו. אני לא נתקלתי בו, אני לא יודע, אולי היו נסיבות אחרות בחייו, להפך, אני באתי עם בית רוויזיוניסטי, ימני מהבית, אומנתי באיזה סוג של דה-אומניזציה לאוכלוסייה הערבית, והוא פרק את זה באומנות ובעדנה. הייתי כותב לו חיבורים במיוחד כדי להכעיס, חיבורים אז קראו לזה, כן? והוא היה משיב לי שורה שורה בסבלנות, ובאמת מפרק לבנה, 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 זה חום ואהבה. אצלנו השחקנים מדברים הרבה פעמים על זיכרון חושים. אני מדבר על דני, ואני עכשיו עולה לי ריח המקטרת שלו, והמראה שלו ניצב עם היד הפגועה שלו מסתדר היטב, עם המקטרת, עם הספר, עם הזה ועם הכל הנפלא שלו. טוב, אז נסתפק בדברים האלה. ועכשיו אני רוצה להזמין לבמה את פרופסור נמרוד אלוני. נמרוד מלמד בסמינר הקיבוצים, הוא עומד בראש המכון לחינוך מתקדם וקתדרת אונסקו לחינוך הומניסטי. אגב, אמו של נמרוד, שולה, הייתה בידידות מאוד גדולה עם דני, שניהם בוגרי התנועה המאוחדת. מה? לסמינר. כן, כן. סמינר למורים. לצידו אני רוצה להזמין את פרופסור מוסטפה קאבה,
ובעוד הוא עולה על הבמה, אני רוצה להגיד רמדאן כרים לכל אחינו ערבים שיושבים פה, הם בצום, רמדאן עכשיו, והם עשו את כל הדרך להגיע לפה, אז תודה רבה. פרופסור קאבה הוא פרופסור חבר וראש המחלקה להיסטוריה ותקשורת באוניברסיטה הפתוחה ובאוניברסיטת בן גוריון. דוקטור אוקי מרושק, בבקשה. אוקי אשת חינוך פעילה, היא מייסדת בין השאר את מדרשת אדם, והמחזאי מוטי לרנר, מחזאי ותסריטאי, בין המחזות שלו קסנר, חבלי משיח, פולר, דוחקי הקץ, הפעולה לא יודעים האחרונה, אבל אחד הדברים האחרונים שהוא עשה זה מחזה שנקרא ההודעה, שהוצג בארצות הברית בהצלחה ועשה שם רעש רב. בקרוב הוא יוצג פה, נכון? הוא יגיע לפה, הוא גם מלמד בסמינר הקיבוצים. ואחרי שהצגנו את כל הצוות הבאמת נכבד הזה, אז בואו נציג את השאלה המרכזית, שהיא השאלה של הערב הזה. איך מלמדים היום על 48? אנחנו, תלמידינו, מוכנים להתמודד עם אמת, עם לעתים קשה מנסו? אפשר לשלוף תחת הסטודנטים שלנו, התלמידים שלנו, את השטיח הזה של הצדק האבסולוטי שנמצא אצלם, ללמד את הנרטיב של שני הצדדים במקרה הטוב? פרופסור אלוני, בבקשה. אני לא יודע אם אני אוכל לתת תשובה, אני כן אומר עוד מעט כמה מילים על האופן שבו סמך יזהר, שהכרתי אותו אישית בחירבת חיזה, עוזרים לנו בחינוך שמתמודד עם הקונפליקט הזה שדובר פה, אבל לפני כן אני רוצה לומר משהו אישי, כמו אני משאר כל האנשים שיושבים פה, יש לי גם קשר אישי, ואני חושב על דני פטר במונחים של משפחה רחבה או קהילה משמעותית, אנשים, אני ואנשים מודרניים כמותי, אין לנו הרבה מעגלי שייכות, בטח שלא מעגלי שייכות מוחלטים, לא דת, לא בכנסת, לא מפלגה, לא לאום, לא אדמה. יש איזושהי התנגדות לשייכות מוחלטת והתמסרות מוחלטת בכלל למשהו, כדי לשמור על האוטונומיה שלנו. מה שיש כן לנו, לי לפחות אישית, אני חושב גם רבים מכאן, זה תחושה של אנשים משמעותיים לאורך דרך משותפת, שנאבקים על דברים מסוימים, רואים דברים באותה צורה. ודני פטר עבורי הוא אחד משמעותי כזה. זה התחיל מהתקופה בשנות ה-70, אני למדתי בכיתה באמצע, וסיני פטר שנתיים מעליי, אני חושב בצד ימין, והאחים הצעירים מצד שמאל. ואז אמצע שנות ה-70, או תחילת שנות ה-70, גם היה לי מפגש ראשון בשיח שמאל ישראלי חדש. אני לא בטוח, אבל אני חושב שהייתי גם בדירה של אנדרה, שישב פה ביד אליהו, נדמה לי שהיה משהו כזה. ויותר מאוחר, ושם פגשתי גם את דני, יותר מאוחר גם הבנתי שדני ואימא שלי הם חברי נפש מימי הכשרת המורים. אני חושב שאני זוכר אותו גם בלוויה או בשבעה של אימי. אז עבורי זה משמעותי, ואני מודה לסיני שהזמין אותי, זה מרגש לי כמו בטח לאחרים שכאן. לגבי סמך יזהר, זה נכתב, הספר יצא לאור בשנות ה-50, ואני רוצה לומר עליו כאיש חינוך שיזהר עושה לנו כאן עבודה יוצאת מהכלל שרובנו צריכים להמשיך ולעשות, זה בעצם לחסן נגד, דריק השתמשת בביטוי לפני רגע, נגד דה-הומניזציה. משום שכדי לעשות רוע גדול, אתה חייב לעשות דה-הומניזציה לעצמך ודה-הומניזציה לזולתך. אני מתכוון לזה במונחים הכי פשוטים שכולם מכירים פה, אחד ההוגים היהודים שניסה להתמודד עם העניין הזה, היה הפילוסוף המחנך מרטין בובר, שדיבר על ההבדל בין יחסי אני, אתה ואני לז. כשהיחסים עם יחסי אני, אתה, אני מסרב לראות בך, משרת, חפץ, מורה, נהג, אני מתעניין בך, בכל האנושיות שלך, ומתאמץ בכל רגע להרחיב את האנושיות שלך להכי הרבה ממדים, אבל זה לא רק
אדם, דריק אמרו שגם פעיל סביבה, גם העץ, יש ביטוי מצחיק שניטשה כותב בחרוזים, ערכו של העץ עבור העצל, הצל. זאת אומרת, יש אנשים שעבורם עץ זה רק כמה הוא מניב, או כל דבר שהוא פונקציה. ומלמד אותנו בובר לחפש את מלוא האנושיות ולהתעקש גם כשהיא לא נוכחת ולא להשתעבד לשום סטריאוטיפ. הוגה אחר שמדבר על זה, וגם הציבור פה, דני הכיר אותו, רבים אחרים הכירו אותו, ההוגה הברזילאי פאולו פררה, שכתב את הספר פדגוגיה של מדוכאים, והספר נפתח במשפט, פחות או יותר במשפט הזה, הבעיה הכי גדולה של החינוך, הבעיה הכי גדולה של האנושות, זה דה-הומניזציה. האתגר הכי גדול הוא רה-הומניזציה. זה יכול להיות דת, גזע, לאום, קפיטליזם חמסני, הופכים את האנשים, מסדרים אותם בקסטות, לאחדים יש פריבילגיות ואחרים שקופים לחלוטין. דמות אחרת שאומרת את זה מזווית אחרת, שדני עשה איתכם אולי, ושכולנו צריכים לעשות, היה דווקא הוגה שהיה פעם עצבני וכועס, יהודי שלא חי עוד, מ-NYU, ניל פוסטמן, שכתב את הספר בסוף שנות ה-60, Teaching as a Subversive Activity, ההוראה כפעילות חתרנית. ואז הוא אומר, שנות ה-60 המאוחרות, כל אמצעי התקשורת, כל המערכת המדינית, מה שהיא עושה כל הזמן, זה איך להנדס אותנו, לעשות לעצמנו מניפולציה, לרוקן את השפה מכל משמעות, וזו תקופה שבה יש מאבק של השחורים מרטין לותר קינג, ובוב דילן פה, ואחרים פה, ופמיניזם פה, ואז הוא אומר את המשפט, The best thing I can do with my students, is to equip them with crap detecting kits. בעברית פשוטה, איך לצייד את התלמידים בערכות חיישנים לזיהוי זיבולי שכל. היכולת שבשפה יפה קוראים איזה אוריינות ביקורתית, אוריינות פוליטית, היכולת לקרוא בין השיטין ולא לרד. את כל זה עושה יזהר, אני תכף אדבר. בחשבון אחרון, ההומניזציה ניכרת בדבריו היפים של מהטמה גנדי, שאומר לנו, אם אינך מזהה את אלוהים, באנשים שאתה פוגש בשגרת יומך, יהיה זה בזבוז זמן לחפש אותו במקום אחר. ברוח הזאת יזהר כותב, אני מצטט, עדת המשקרים הגדולה, העשויה בורות, אדישות תועלתנית ואנוכיות ללא בושה. אלה שמעדיפים להתעלם מאמיתות קשות על ידי מנוד כתף מתחכם. ובאמת מה אנחנו רואים אצלנו אנשים, גם בסרט, דברים לא השתנו, זה גם בכל תרבות, בכל עם, מחפשים את הדרך כדי להשבית את המצפון, כדי לעבר את העיניים, כדי לאטום את האוזניים, כדי שחלס וחלילה לא להיות מוטרדים מנקיפות מצפון או ממחשבות ביקורתיות. האתגר שלנו הוא איך למנוע את התהליכים האלה, איך מראש להביא אותם. הוא אומר שם, עזוב את הערבושים האלה, הם לא אנשים כמו חיות הם, הרגע שמענו, רואים נשים הרות, רואים קשישים, רואים אימהות נמלטות, אבל לא רואים. צריך, הוא כותב, לגמור ולפוצץ, אחר כך ניסה הביתה. ועוד הוא כותב את מה שכולנו יודעים, הרוע המתורבת. יזהר מראה לנו כמה קל להסוות את הרוע. יש בריזה שנושבת, החברים מדברים ברוח טובה, הם אוהבי טבע, יש להם אפילו נשמה יהודית גדולה. כל הדברים האלה כך ברקע, זה לא מונע בכלום לעשות את הרוע הגדול. כשאני חושב על הדברים האלה של יזהר, ורק לקראת הסוף הוא מתקרב לצעקה, רק לקראת הסוף הוא רוצה לומר דברים שהם לא יוצאים לו בדיוק עד הסוף. וחשבתי על כמה סופרים שכולם כאן מכירים, כי הם עשו את מה שיזהר עשה אצלנו, הם עשו בספרות העולם. אחד מהם שעל ספרו גם נעשה הסרט הידוע עם מריון ברנדו, אפוקליפסה עכשיו, אני מכוון לג'וזף קונרד בלב המאפליה, ברגע מסוים, הזוועה, הזוועה, הזוועה. אי אפשר לשתוק עוד. אלבר קמי מדבר על תפקידו של האומן, מה צריך לעשות האומן, והוא אומר לעמוד תמיד לצד הצדק והחירות, ואז הוא מספר, יש אנשים שהיו יכולים לעמוד על הסיפון, כשבבטן הסיפון חותרים עבדים עד כלות כוחם, והם עומדים על הסיפון, מסתכלים ומדברים על כמה יפים הכוכבים שבשמיים. או אנשים שיכולים לעמוד באמפיתיאטרון ברומא, כאשר העצמות של הגלדיאטורים מתבקעות בשיניהם של עריות, והם אומרים מה יפה האמפי תיאטרון.
ודמות יריב חבר של קמי, ז'אן פול סארטר, שבאחד הספרים שלו יש את סר הדמות שמסרבת לגייס את בנה לצבא, והיא אומרת אני לא מסכימה שאני אהיה גם כן הפריטה האולטימטיבית. מהי הפריטה האולטימטיבית? תכף נשמע עוד כמה מילים של יזהר על העניין הזה. לעמוד על אם הדרך, ביתך בהריסות ותינוקך המת אחוז בידייך. וישנם עוד ספרים, אני לא אגע משהו שאני לא רוצה להעריך וככה יותר מדי זמן. שני קטעים קצרים, סמח חיזר לא סיים בחיר בית חיזה. בשנות ה-90, בהתייחס למלחמת 67, סמח חיזר כותב סיפור צדדים על הפליטים פלסטינאים בגדה המערבית. הוא כותב, מי לא יודע מה זה שיירות של פליטים? באיזו פינה בעולם לא ראו אותם נסחבים ומטלטלים חפצים? מה שרואים גם עכשיו עוד ועוד ועוד. נשים וילדים בבהלה שעוד לא הסכינו לה. התהפך עליך הגלגל, נעשית בבת אחת פליט. משפחה של פליטים הייתה רבוצה כשפוכה בצד הכביש, כאילו עד כאן נסחבה וכאן התמוטטה, והילד שלא ידע אלא רק נקרש בפחד אימים הגדיל עיניו ופער פיו. ולסיום, אחד הטקסטים שאני מלמד שנים, יזהר כתב אותו ב-94, מאמר קצר בעיתון הארץ, ג'בליה בוקר חדש. אני אקרא קצת ובזה אני אסיים. מי שלא היה בג'בליה בעזה לא תופס מה זה חיי אדם נמוכים מעשב דרוך. מי שלא שירת בג'בליה בעזה לא תופס מה זה להיות רץ משוחפץ ומחומש אחרי ילדים מידי אבנים, ומה קורה אז לאדם שבחייל. מי שלא היה בג'בליה בעזה לא ראה מימיו מה זה אדם חייל תופס פתאום ראשו בידו, מה אני עושה כאן לעזאזל. והוא מסיים את מאמרו הקצר מהארץ, מאי 94, שנים ארוכות יותר מדי של הצקה ושל עינויי שווא, שנים ארוכות יותר מדי של בזבוז אדם, נפש אדם וחיי אדם, מצד זה ומצד זה, ופתאום, אולי, הנה זה בא, בוקר אחד שמתחיל בו החופש, לא בלי צרות צרורות, לא בלי סכנות ידועות וגם מפתיעות, אבל בוקר אחד שמתחילה בו ספירה חדשה. זה כמעט כמו צ'ארלי צ'פלין בסוף של הדיקטטור הגדול. אלה בצד שלהם ואלה בצד שלהם, זה לא רודף וזה לא נרדף, זה לא משחית וזה לא נשחט, ספירה חדשה מתחילה בוקר אחד ואחריה יהיה הולך ועולה יום חדש. אני אחיה את חיי ואתה תחיה את חייך, יום ראשון לשלום. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה על הדברים הבאמת מאלפים. אני יכול להגיד לך, אתה יודע, תמיד כשאתה מקבל שיעור, שיעור קצר, גם כמו השיעור הזה, יש משהו שמהדהד לי ויהדהד איתי הלאה. הרבה פעמים באיזה יוערה השתמשתי במונח דה-הומניזציה, בלי להבין באמת, בלי להבין באמת שכשאני עושה דה-הומניזציה לאחר, אני בעצם עושה דה-הומניזציה לעצמי. זאת אומרת, אני יודע שלך זה ברור, לי זה לא היה ברור עד הרגע הזה. אני מצטער שאני אתפרץ, אבל אם אתה כבר רוצה ללמוד את זה, הראשון לדעתי שאמר את זה בצורה הכי ברורה, סוקרטס, שאומר אני מעדיף לספוג עוול מאשר לעשות עוול, כי כשאני עושה עוול לזולת אני הורס את נשמתי שלי. מדרשת אדם זו עמותה שהוקמה אחרי הרצח של אמיל גרינצווייג זכרונו לברכה, ומאז מנסה בדרכים שונות במידות הצלחה כאלו ואחרות לחנך לדמוקרטיה ולשלום. ראשית אני רוצה לספר שאת דני פגשתי במסגרת המסעות האינסופיים שלנו בבתי הספר במטרה לשכנע אותם לעסוק בנושאים שבהם מדובר, ואני מתחברת קצת לדברים של נמרוד, אבל אני חושבת שבאמת יש אנשים שברגע שנפגשים איתם יודעים שהם שותפים לדרך, וזה מה שקרה. גם אנחנו שותפים לדרך, נכון. ואני חושבת שאחרי כן הדברים כבר מתגלגלים לאן שהם מתגלגלים, ולא שהיה לנו קשר הדוק במשך השנים, אבל באותו אופן אינטואיטיבי, האנשים האלה נמצאים איתנו, גם אם אין קשר יומיומי וישיר, ואני חייבת להגיד ש המקרה הזה הוא מקרה באמת מן הסוג הזה. אני רוצה להתייחס לשני דברים, אחד באמת ליצירה של סמח יזהר,
ואחר כך לשאלה איך מציגים לתלמידים את 48. ואני חושבת כמו יצירות רבות, ונמרוד יסלח לי על ההערה, בדרך כלל מצוטטים הגברים ומתוארים הגברים, וגם הסרט הוא סרט בעיקרו על גברים. ומנקודת ראות של שותפה לדרך, שאני רואה את עצמי גם שייכת למחנה הפמיניסטי, אני חושבת ששתי נקודות חזקות שיש ביצירה, ושכרגע גם צפינו בשתי נקודות, שאלה הגדולה היא מה יקרה למלחמות שאנחנו שותפים בהן, כאשר מה שניסתה לעשות הפלסטינית המגורשת יקרה. כלומר שהילדים ימסרו לטיפולם של הגברים במובן הכי עמוק של המילה. ואני חושבת שהסצנה הזאת מבחינתי הייתה אולי החזקה ביותר, שהיא אומרת קחו אותו, זה לא עקדת יצחק, זה גם עקדת יצחק, אבל בכל המורכבות שלה, אבל יש כאן איזושהי אמירה, נראה אתכם עם כל המשחקים האלה, כשהוא יהיה בידיים שלכם ולא בידיים שלנו. ובאותו אופן עצמו, אני חושבת שבמובנים מסוימים, סמח יזהר עשה עוול גדול לנשים שהיו לוחמות באותה תקופה. גם נתן להן הנחה גדולה, וגם עוול גדול באותו אופן עצמו. הבחורה היא מחוזרת, הבחורה היא אובייקט של עולם הגברים בתוך היצירה הזו, אבל אני חייבת להגיד מנקודת ראות של בת שאימה הלכה במסלולים דומים, לא הייתה מפורסמת ולא הייתה ידועה, אני חושבת שבמסלולים דומים הייתה חלק מחייה בבנקי, ובה בעת בדומה לדני הייתה לוחמת במלחמת השחרור בנכבה, כל אחד לפי הדרך שבה הוא רואה את הדברים. והסיפור של הנשים עוד לא סופר, לא במלחמה ולא בפליטות ולא במשמעויות מרחיקות הלכת של מה שנשאו איתן הנשים ונושאות גם היום בתוך המהלך הכולל הזה שקוראים לו מלחמה. והשאלה הגדולה של היצירה מבחינתי זה מה יקרה כשתיקחו את הילד. אז זאת ההתבוננות שלי ביצירה באופן כללי. והחלק האחרון שהייתי רוצה להתייחס אליו הוא באמת איך אפשר להביא את ה-48 לתלמידים, ואני חושבת שיש כמה טעויות שכולנו נמצאים בהם, וגם כאן אני חושבת שצריך לציין את דני, כי דני בניגוד להרבה מאוד אנשי שמאל לא רק שהלך לחינוך, אלא הלך לחינוך באמת במקום של הקבוצות שהחברה הישראלית בחרה לא לשים אותן במרכז. אני לא רוצה להיכנס כרגע לניסוחים תיאורטיים, זה לא כל כך מעניין אותי, אבל אני חושבת שהראייה הכוללת הזאת באמת של הדיכוי ברמות השונות שלו, בקבוצות השונות שלו, הוא היה בעל כוח מאוד מאוד גדול. ואיפה להערכתי אנחנו שוגים בהוראת 48? אנחנו שוגים בשני דברים. אחד, שאנחנו באים או להתעלם מהנרטיב הפלסטיני, או להציג שני נרטיבים. ויש מספר אפשרויות נוספות שמאפשרות לתלמידים להקשיב וגם להזדהות עם נרטיבים שלפני כן הם לא מוכנים לשמוע אותם בכלל. ואנחנו מנסים לעשות את המהלך הזה בשתי דרכים. אחת, כשמלמדים 48 התלמידים בעצם לומדים על מצרים, לומדים על ירדן, לומדים על סוריה, לומדים על לבנון, לומדים שיש פה ריבוי נרטיבים שלחלקו יש משותף ואיזשהו DNA משותף שאנחנו לוקחים בו חלק, אבל חלק גדול הוא גם מאבקים בין הקבוצות השונות. וברגע שאנחנו עושים את זה, שזה חלק אחד, מתאפשרת ראייה מורכבת
שהיא לא הראייה המיידית שהופכת להיות דיכוטומית של הטובים נגד הרעים או הרעים נגד הטובים, אלא נכנסת לדיון, נכנס לדיון מימד של מורכבות שלא מאפשר להתיישב על הדעות שכל אחד רגיל ויודע מה להגיד בדיוק לצד השני. והריבוי נרטיבים הזה אנחנו מצאנו שהוא באמת מאוד מקדם, מאוד מרחיב וגם מאפשר להזדהות עם הפלסטינים. והנקודה השנייה היא שפחות אומרים ויותר שואלים. ואני רק יכולה לתת דוגמה שלפני שיוצאים לדרך של סימולציות מהסוג הזה, פשוט אני נותן דוגמה של שיעור קטן, שפשוט שמים את המספרים של היהודים ערב המלחמה ושל הפלסטינים ערב המלחמה, ושואלים את התלמידים מה זה אומר לכם. אני אומרת לכם שברגע שאומרים 1,200,000, 1,300,000, כרגע הוויכוחים נגיד על המספרים גם נשאיר אותם בצד, ואומרים 600,000 יהודים, התלמידים היהודים, לא משנה מאיזה עמדה הם באים, מעלים כבר את כל השאלות, כי התמונה מעלה את השאלות מטעם עצמה. וכשלא נועמים לתלמידים, ולא מביאים את החופרים להם עם העמדות, וזה כרגע לא משנה מאיפה אנחנו מגיעים, כל השאלות הקשות עולות, והאינטואיציות המוסריות מתעוררות, כי הן באות מבפנים ולא מתוך העמדה הכפויה. אז העמדה שלנו בגדול, רק לסכם איך מלמדים את 48, מלמדים ריבוי נרטיבים. הוא יכלול דרך אגב גם את הנרטיב של נשים. אני דרך אגב באה עכשיו מסמינר גדול של יומיים שאנחנו עושים, שאנחנו בונים את הנרטיב של הנשים של המזרח התיכון. נרטיב שאני חושבת שהגיע הזמן שסופר. והריבוי הזה מאפשר ליצור חיבורים חדשים, אינטראקציות חדשות וקונפליקטים חדשים, וגם להבין טוב יותר את אלה שהיו קודם לכן ולחפש את המענים האפשריים. אני קודם כל מודה על ההזמנה להשתתף באירוע הזה, על אף שעת הצהריים של השישי האחרון מרמדאן והחום, אבל האיש והאירוע ראויים. מה זה חוסר הנימוס לשים לו בקבוק מים? זה גם, ונפתח גם. כבר סיכמן. טוב. אני לא הכרתי את דני אישית, אבל אני הכרתי טוב מאוד את פועלו. אני מעריך את הפועל שלו, כפי שאנדרי גם סיכם את הדברים. אני אתייחס קצת על ה... שיח של הנרטיבים מול ההתנגשות של נרטיבים, איך ללמד את 48 ולהעלות כמה שאלות. אבל אני אתחיל במה שראינו בחרבת חזעה. אני חושב שזה היה סרט שחולל שיח חשוב, והשיח הזה הלך בדרך מסוימת, פתח אופקים מסוימים, אבל לצערי הרב, לאחר תקופה מסוימת, יש רגרסיה גדולה מאוד, בכל הנוגע לשיח בתוך חברת הרוב, בתוך החברה היהודית, והשאלה האם הוא מבטא נכונה בעיניים פלסטיניות, את מה שאירע, אני חושב שהוא גרסה מעודנת לפשעים, ולדברים שנעשו בפועל. ואני ראיינתי אלפי אנשים על זוועות ודברים שעשו אנשים שכבשו את הכפרים, ולכן זה דבר חשוב, אבל צריך גם להיחשף לעומק בצד, לא בצד המוסרי, כפי שנעשה בחרבת חזע, הציג את השאלות המוסריות העמוקות. ואני חושב שהשיח הזה שהיה בין שלושת החיילים, הוא יכול לקרות גם היום, והשאלות מועלות באותה חדות ובאותה צורה. החייל שהיה לו את יסורי המצפון והרצה עם המים וכל הדברים האלה, לעומת החיילים שהם חושבים מייצגים אתוס של צדק, של צד צודק, לעומת הדה-הומניזציה
לצד האחר, ושיגידו תודה שלא הרגנו אותם, כן? זה דבר שחוזר, זה מוטיב שחוזר על עצמו ברשתות החברתיות, וגם שיח שאפשר לראות אותו בכל מיני מקומות. עלו על ידי אנדרי שני דברים שלדעתי הם חשובים. הדבר הראשון הוא העיוורון. הרבה אנשים שהיה להם פעילות מאוד חשובה בגילוי מה שקרה ב-48, היו נתונים במצב של עיוורון, ורבים המשיכו להיות נתונים במצב הזה. רבים מאוד שמסרבים להיחשף, מסרבים לחשוף את דברים, ואף נדבקים בגרסה שלהם, באתוס של המלחמה, מלחמת הטוב נגד הרע, מלחמת הציביליזציה נגד חוסר הציביליזציה, והמלחמה הצודקת. הנקודה השנייה החשובה היא אלה שיודעים מה שקרה, יש להם נקיפות מצפון, אבל הם לא מתנגדים להנות מההישג של אלה שעשו את הדבר. ניקח לדוגמה, הרבה אנשים מזדהים בזירה הציבורית, בשיח, אני שמאלן, אני חושב שנעשה עוול, אבל כשאתה בא לקיבוץ שלו שהוקם על כפר ערבי, זה נראה אחרת. זה נשמע אחרת, ואף העיוורון, מאות קיבוצים, יישובים, מוקמים על כפרים, שבית הקברות המוסלמי או הנוצרי מהווה מרעי לפרות של הקיבוץ, והעיוורון ממשיך להיות. עוברים בהליכת הבוקר בצעדה מתוך בית הקברות על האופניים, דורכים על הקברים, לא רואים. אני הייתי לפני כמה חודשים בכפר, אחד הכפרים הנטושים, משוף נקרא, ליד גבעת נילי. ואני רואה קבוצה של בחורים שבאים לעשות קומזץ על בית הקברות. אז אני אמרתי להם, זה בית הקברות. חלק מהתלמידים התחילו להתקפל, ואחת דתיה אומרת, מי אמר שהוא צודק? למה צריך להאמין לו? היא רואה כפרים. העיוורון הגיע עד כך שהגברים לא נראים. איך אפשר ללמד אנשים לקדש כל חתיכת דבר הנוגע לצד שלך, ולראות את ה... בקבוצה השנייה הכי מחרידה שראיתי, הייתי עם קבוצה של חרדים שהתבקשתי להציג להם את הגרסה, הנרטיב הפלסטיני, ואני אומר להם, אז המנחה אמר, אני הייתי מתלווה לפרופסור קבה בטיולים, הוא אוהב את הארץ והוא מטייל כל הזמן, אז אחד אומר להם, מאיפה יש לך זכות לאהוב את הארץ שלי? כן, כך שואל אותי, מאיפה יש לך זכות לאהוב את הארץ שלי? זו הארץ שלי, אין לך זכות. ואחר, שהצגת את העניין הקברות, אומרים, זה דבר לא קדוש. מי אמר לך שהוא קדוש? אין בהם קדושה. אז, לדעתי, כל הדברים האלה, הם דברים שמובילים לאטימות, להתחפרות. שיח הנרטיבים, העשוי בצורה שלא תבנה על התנגשות חזיתית, ותשאף להצגת הנרטיבים, לפתיחות, לסובלנות כלפי הדעות האחרות, היא הדרך ללמד על 48. אבל כשהאנשים האמונים על תוכניות הלימודים, בין היתר שרים שלא מאמינים בדבר הזה, איך אתה יכול לחנך ילדים? הדרגים הגבוהים צריכים להאמין בפתיחות הזאת. עוד לפני התקופה של השר הנוכחי, בתקופת שרים יותר סובלניים, משפט של שורה וחצי, שהמילה נקבה רק הוזכרה בו, רק המילה נקבה הוזכרה בו, עשו על זה שערה ולא העבירו את הספר. שערה על שורה וחצי. למה המילה נקבה צריכה לפגוע ברגש של היהודים בארץ הזאת? למה צריכה לפגוע? בסדר, לא משתמשים במילה שואה, לא עושים השוואה, כאב זה כאב, כל אחד והכאב שלו, צריך לקבל את הכאב של האחר, כמו שאני מצפה שהוא יקבל את הכאב שלי, אבל מישהו
ניסה ככה ללמוד יותר, לדעת יותר. אני פוגש אנשים שיושבים בערים ערביות, בכפרים ערביות. פאבי נקראת השחקנית שישבה פה ודיברה על, על, על הכיתה שלה עם דני ביהוד. הייתי מצפה גם שיכירו רגשותיה של תלמידה פלסטינית בשלושת הבתי ספר שהיו בכפר עבסיה, שיהוד הוקמה על אדמותיה. יש מישהו מכיר את זה? עבסיה, כן. כן? רוב הבתים של עבסיה נמצאים וגרים בהם יהודים. גם המסגדים עברו גיור בעבסיה. כן? גם ביבני המסגד עבר גיור. במקומות רבים. כן. אז בקיסריה. בפ. כן, במוזיאון, והשיא השיאים הוא בעין חוד. אומנים. עין חוד, עין חוד המקורי. אומנים מייצרים אומנות על חורבות האחר. תראו לכם מה זה. וכשאני בא, מביא תלמידים שלי, יהודים וערבים, ואומר להם, בואו נעשה שיח נרטיבים, מביא את האיש שנולד בבית שגרה בו אומנית מצורפת, היא רוצה, לא רוצה לשמוע. ולעומת זאת, יש לה נפש טובה של אומן. לייצר אומנות. הנה, אנחנו יושבים כולנו בבניין. מישהו, כמה מהאנשים מכירים את, איפה אנחנו יושבים עכשיו? מה? לא, לא, המבנה הזה, המקום הזה בדיוק. לא. ובצד, ממש לידינו, מה קרה ברביעי בינואר 48? ספר לנו, ספר לנו. קודם כל, היה פיגוע של הלחי. נהרגו בו 10 פלסטינים ו-100 נפצעו. נהרג בו הקיצוני הימני של המועדון האסלאמי יפו, אלופת פלסטין בכדורגל, קוראים לו זקי דרהלי, ששיחק על מגרש שנקרא בסה ונקרא היום בלומפילד. וכל ההיסטוריה הזאת, החברתית, התרבותית של יפו, צריכים ללמוד. אנחנו יושבים על יפו, אנחנו נהנים מכיבוש יפו, אני מדבר על רוב הציבור, שקרה ב-12 במאי 48. יפו העתיקה הפכה עם לא יודע מה השם הסמטה הזאת שנתנו לי את הכתובת לבוא לכאן. אני מכיר את הכתובת בערבית היטב. בכל בית מתכנן אותו. ואני מצפה מאחר גם להכיר שהייתה בו תרבות. שכבות הזיכרון לא יימחקו לעולם. אף שכבת זיכרון לא תצליח למחוק את השנייה. מי ששואף לכך הוא עושה עוול לעצמו, עוול לאנושות ועוול לאחר. ולכן הדבר השני שאני מציע הוא להתחיל ככה לממש את החשיפה של שכבות הזיכרון השונות שמהם אפשר ללמד את ההיסטוריה של הארץ. אין נרטיב צריך להיות דומיננטי על הנרטיב האחר. עכשיו, במקרה הסכסוך הישראלי פלסטיני, אי אפשר לדבר בנשימה אחת על שני נרטיבים שווים. כל אחד בשלבי התפתחות שלו שונה מאחר. הנרטיב הציוני, נרטיב שנתן את הצידוקים להקמת מדינה, המוסריים, עשה את כל העבודה כדי לתת למדינה שנולדה. הצד הפלסטיני לא זכה עד עכשיו. הנרטיב הציוני עבר תהליך של רוויזיה, היסטוריונים חדשים, ואפילו רגרסיה של היסטוריונים חדשים, וחלק שחזר בו מלהיות היסטוריון חדש, וחלק התיישן. אבל בכל זאת, תהליך שעבר תחת חסותה של מדינה, מכוני מחקר, אוניברסיטאות, דבר אחר חשוב, שהחומר האמור, אמצעי הבנייה, חומרי הבנייה של הנרטיב הפלסטיני, ברובם המכריע, 80% מהם נמצאים בארכיונים ישראלים, תחת פיקוחם של גונזים ישראלים, שבעשר השנים האחרונות גנזו בחזרה את רוב החומר שנחשף.
אתם מכירים את זה, לא? זה חלק מהמלחמה העבודה על הזיכרון. זה מלחמה שלא תביא כלום. היא רק תמתח את השטיח ותקרע אותו. וזה מה שיקרה. תודה רבה. תודה רבה לך. אחד הסיפורים שקאבה הזכיר פה, שדווקא נולד על עדות של... למה שאני אספר? ספר אתה. קודם כל אני רוצה לספר משהו על הקשר שלי עם דני, שהוא כמובן דרך קשר שלי עם סיני, דרך העבודה המשותפת עם סיני, וראיתי את דני מלווה את העבודה המשותפת שלנו, אני חושב כבר 20 שנה או יותר מ-20 שנה, ואני מוכרח להודות שהאופן שבו הוא מצד אחד גם ביקר ומצד שני גם תמך, הפכה אותו להיות דמות חשובה בתהליך היצירתי, והוא נוכח והוא ימשיך להיות נוכח בתהליך שלנו. אני בטוח שגם בעבודה להודעה שיעלה פה בקיץ, גם שם דמותו של דני תהיה נוכחת. השאלה שנשאלה כפתיח לדיון פה היא איך מלמדים את מלחמת 48. איך מלמדים את 48 בעקבות יזהר. אני לא רואה את עצמי כמורה, אני גם לא יודע להציע משנה סדורה של הוראה איך מלמדים את 48, אבל אני רוצה ללמוד משהו מהאופן שבו התיאטרון עוסק ב-48, כדי לפענח את החוויה של הלמידה, שוב לא למידה בבית ספר, אבל למידה, היכרות, חקר של 48. ואני דווקא אשתמש בכמה דוגמאות מתוך המחזה הזה, ההודעה שדליק הזכיר לפני רגע. ובראש ובראשונה כולכם מכירים את הטענה הקבועה שהיצירה התיאטרונית כמעט בכל הרמות שלה מבוססת על המושג אמפתיה. הכותב לא יכול לכתוב את המחזה אם הוא לא מרגיש אמפתיה אל הדמויות. השחקן לא יכול לשחק את הדמות אם הוא לא מרגיש אמפתיה אל הדמות. כלומר, האמפתיה הזאת שבבסיסה אנחנו אומרים זה היכולת לחוות את החוויה של האחר, את היכולת של הכותב חווה את החוויה של הדמויות אותנו כותב, השחקן חווה את החוויה של הדמות אותה הוא משחק. ואני חושב שהאתגר הגדול כמובן במעשה החינוכי הוא יצירת אמפתיה. מה שנמרוד דליק התחיל בזה, מהו ההיפוך של הדה-הומניזציה? זה לא רה-הומניזציה, אלא האמפתיה. האמפתיה היא ההיפוך של הדה-הומניזציה. ואני חושב שצריך ללמוד מהאופן שבו התיאטרון יוצר את האמפתיה, כדי להבין איך להנחיל את האמפתיה הזאת למי שהם לא אנשי תיאטרון, למי שהם לומדים. ואני רוצה לדבר קצת על האופן שבו נוצרה אמפתיה בתהליך כתיבת המחזה ההודעה, שעוסק בטבח או בכיבוש ובטבח שהיו התרחשו בכפר טנטורה לחוף הכרמל ב-23 למאי 1948. המחזה עוסק בכיבוש של הכפר הזה, אני רוצה להתעסק כרגע בשתי דמויות, אני אתחיל דווקא מדמות של פליט ערבי בשם איברהים. המחזה עצמו מתרחש בשנת 88, 40 שנה אחר כך, כאשר בעצם יש תוכנית לבנות על הכפר שכונה או עיר יהודית. איברהים בהווה ב-48, הוא בן 58, הוא עובד כטבח במסעדה בחיפה ששייכת לבנו. איך נוצרה האמפתיה של הכותב, אני כמובן מדבר על עצמי כרגע בגוף שלישי, איך נוצרה האמפתיה אצל הכותב אל איברהים, שבשבילי הוא כמובן דמות פיקטיבית לגמרי, דמות מומצאת, אבל אף על פי כן האמפתיה בכתיבה שלו היא הכרחית. והתשובה היא מורכבת וקשה ופשוטה מצד שני, ובסיסה הוא לבנות ככל היותר פרטים על האיש הזה איברהים, ולחשוב ב-48, כשהוא היה ב-18, לבנות לו משפחה, לבנות לו איפה הוא למד, איפה הוא למד בתיכון. אז בעיניי הוא למד בתיכון בבית ספר האורתודוקסי בחיפה. בעיניי אבא שלו, דווקא בגלל שטנטור היה כפר מאוד עשיר ולא כולם היו שם עובדי אדמה, מעמד בעיניים חשוב, אני אגיד שאבא שלו היה סוחר בחיפה. זה לכאורה נראות לכם עובדות שוליות וצדדיות, הן גם רובן לא מופיעות במחזה. אבל פתאום אני מקבל קונטור של איש, אני מקבל קווים של מה הוא עשה כשהוא קם בבוקר, ב-40 לפני המלחמה, איפה הוא הלך לעבוד בחנות של אבא שלו. הוא נסע מהכפר, מטנטורה, הוא נסע באוטובוס לחיפה וחזר.
כשפרצה המלחמה, אתם יודעים, האזור הזה היה כולו תחת מצור, הכפר טנטור היה תחת מצור, 3 חודשים. מה הוא עשה בתקופה הזאת? אני מנסה להבין, וברור לי לגמרי שבחור בן 18 בטנטורה, ב-48, חשבו איך להגן על עצמם. אספו נשק, כן? השתתפו בפעולות נגד יהודים בכביש 4, כן? הכביש הישן חיפה תל אביב. חשבו איך להתכונן ליום שבו יהודים יתקפו אותם. אני רואה אותו, את אברהים, אני מתמקד בעיקר ביום של הכיבוש ב-23 למאי, ואני רואה אותו, כן, עומד בראש המסגד עם רובה ישן, ויורה על הגדוד של אלכסנדרוני שתוקף אותם, גדוד שלם, 600 חיילים, שתוקף כפר קטן שיש אולי 100 אנשים אוחזי נשק. יותר מ-100 אנשים. כמה? תושבים, הוא מדבר על לוחמים. 300 לוחמים. 300 לוחמים אוחזי נשק. בכל מקרה, אנחנו יודעים שהכיבוש נגמר תוך כמה שעות, ובעיניי, שוב, כל הדברים האלה דברים מומצאים, אבל מה החשיבות של ההמצאה שהם הופכים את אברהים בשבילי לדמות מאוד קונקרטית? מה קורה לאברהים שהוא הופך להיות דמות קונקרטית שאני רואה אותה לנגד עיניי? אני יכול להרגיש מה הוא מרגיש. כל עוד הוא לא קונקרטי, כל עוד אני לא הופך אותו משם וירטואלי, מדמות וירטואלית, כל עוד אני לא הופך אותו לדמות ממשית, עם ריח הזיעה שלו, עם הבגדים שלו, עם עיפוף העיניים שלו, בבוקר שהוא רואה את החיילים הישראלים מתקדמים, ששומע את נעקות האווזים, כן, אפרופו רומא, כן, אז בלי זה אני לא יכול להרגיש מה הוא מרגיש, והתנאי לכתוב את הדמות של אברהים הוא להרגיש מה הוא מרגיש. ושוב, אני חוזר, למה זה חשוב? זה חשוב, כי אם אני לא אכתוב את זה ככה, באופן הזה, השחקן לא יוכל לשחק אותו. ואם אני לא יוכל, ואם השחקן לא יוכל לשחק אותו ככה, הצופה לא יוכל להרגיש אותו. ומה אני רוצה? אני רוצה שבסופו של דבר ייווצר תהליך אמפתי בין הצופה לבין הדמות. תהליך אמפתי, פירושו, אני רוצה שהצופה יעבור תהליך של הומניזציה. אני רוצה שהוא יתחיל להרגיש את המכניזם האנושי שמפעיל את אברהים. אני רוצה שהצופה יהפוך להיות... כמה אתה... אני רוצה שהצופה יהיה יותר אנושי, אם יהיה בו מכניזם אנושי שירגיש את המכניזם האנושי של אברהים. כמה חשוב לך התחקיר הדוקומנטרי? תראה, התחקיר הדוקומנטרי חשוב, הנה במקרה הזה, יכול להיות שבאמת, אני כרגע לא זוכר פשוט את כל פרטי התחקיר, יכול להיות שאצלי ברישומים שלי זה באמת 300. אבל בעיקרון ברור לי שהיה שם פער גדול בין הכוחות שהגנו על הכפר לבין הכוחות שתקפו את הכפר, וגם באמצעים כמובן. אני רוצה לספר עוד משהו אחד בנושא הקרבה לטנטורה, ולמה בכלל נבחר הנושא הזה של הכפר בטנטורה. אני יליד זיכרון, וזיכרון מרוחקת כמה קילומטרים בודדים מטנטורה. עכשיו, ואני כילד, כנער, מה שקרה בטנטורה הוא דבר שדובר בו, אני ידעתי עליו, זה לא היה סוד. כשטדי קאץ פרסם את המחקר שלו, אני לא הייתי מופתע. אני זוכר דבר די, שהיום בדיעבד אני זוכר אותו, הוא די מזעזע. בבית הספר שלמדתי בו, הרעיתים, שולחנות הבית ספר, היו שולחנות שנלקחו מטנטורה. הם היו שולחנות הזיכרונים, כן, תושבי זיכרון, אחרי שהכפר נכבש ופוצצו את הבתים שלו, מישהו בזז את הכפר, כן. עכשיו, מה זה בזז? לקחו את הרעיתים ואמרו, בית הספר שלנו גדל, צריך רעיתים, אז נשתמש ברעיתים האלה. זה היה דבר שנראה מובן מאליו, אבל היום כשאני חושב על זה, כן, זה לא פשוט. אני חושב על בני המשפחה שלי שהשתתפו בכיבוש, שכנים שלי שהשתתפו בכיבוש, כל זה פתאום הפך להיות דבר מאוד אישי, ואני ארחיב את זה יותר. שוב, כפי שאתם רואים, כל המגמה, כל המאמץ הוא להפוך את החוויה האומנותית לחוויה אישית קרובה, שנבחנת ונוצרת מתוך אמפתיה, כדי ליצור אמפתיה אצל הצופה, בדיוק באותו אופן שאני חושב שצריך ליצור את האמפתיה אצל הלומד. אם אנחנו מדברים על מערכת החינוך, המטרה היא ליצור אמפתיה אצל הלומד. יזהר עושה את זה כמובן בסיפור שלו, אני מנסה לעשות את זה במחזה. אבל מצד שני, האמפתיה היא אמצעי שחייבים להפעיל אותו. אתה כותב, אתה משתמש בו, אתה משתמש בו באופן הוגן, באופן בלי לעשות הנחות לעצמך. למשל, אחד האתגרים הגדולים הוא האמפתיה אל הדמות של המגד שכבש את טנטורה, שאצלי במחזה שמו אביגדור. אני מוכרח, שוב, אני כזיכרוני, שכן שלי שהיה ממש חבר משפחה קרוב, אחיו היה איש, אחיו היה באמת איש נחמד מאוד, חביב מאוד, נאור מאוד, איש נהדר.
הוא לא היה קרוב משפחה שלי, אבל קראתי לו דוד. דוד יהודה קראתי לו. בדיעבד, התברר לי שהוא היה מ"פ באלכסנדרוני, בגדוד באלכסנדרוני שכבש את טנטורה. ואחד, אני חושב, האתגרים שבכתיבה של המחזה הייתה, איך האיש הנהדר הזה, שבאמת אהבתי אותו אהבת נפש, אהבתי את הדוד הזה, כן, שהוא לא היה דוד, אבל קראתי לו דוד, איך הוא השתתף בקרב הזה? מה הוא עשה שם בדיוק? איך האיש הנפלא הזה לקח חלק באירועים שאנחנו יודעים שהתרחשו שם, גם אם אנחנו לא מסכימים על כל הפרטים, אבל בגדול אנחנו יודעים. אפילו בן ציון פרידן, המגד האמיתי, כן, הוא עודה, כעבור שנים הוא עודה, כן, נהרגו שם כ-80 איש. דבר שהם הכחישו כל השנים, כל השנים הם הכחישו, ויש לנו היום הודעה באלף של, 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 של פרידן, של, של בן ציון פרידן, הודעה מוקלטת, כן, שהוא אומר, כן, נכון, הרגנו כ-80 איש. יש גרסות מספרים אחרים, אבל גם 80 זה מספר בהחלט גדול. גם את אביגדור, המגד, גם עליו, גם אותו אני חייב לבנות באמצעים של אמפתיה, אני צריך לראות את הבחור הזה, שהיה ב-48 בן 24, ואצלי הוא, שוב, בלי קשר למציאות, כן, אני בונה אותו כדמות, בחור שהיה סטודנט להנדסת בניין בטכניון, ונלקח משולחן הלימודים, נלקח מספסל הלימודים למלחמה, ותוך חצי שנה פתאום נעשה מגד, מצא את עצמו אחראי על 600 חיילים, בלי שיש לו הכשרה, בלי שיש לו הכנה, וכשמגיע הקרב לטנטורה, אותו יום מר ונמהר, ב-23 למאי, הוא מוצא את עצמו, כובש את הכפר, מוצא את עצמו, מרכז את כל האנשים, אני מתאר את הנרטיב שלו, מרכז את כל האנשים ברחבה, להעלות אותם על מסעיות, בדיוק כמו שמתואר בחיר בתחיזה, בסרט, כמו שראיתם בחיר בתחיזה, הוא מעלה את האנשים על המסעיות, ופתאום אחד התושבים המקומיים שהסתיר רימון בכיס שלו, בכיס של הז'קט שלו, משליך אותו לחיילים, 4 חיילים נהרגים, ופתאום החיילים שלו נתקפים בהתקף זעם נורא. הם עייפים, נלחמו, הלכו כל הלילה, נלחמו כל היום, עכשיו פתאום, חשבו שכבר הכל נגמר, פתאום נופל רימון, 4 נהרגים ועוד כמה נפצעים, ואנשים מאבדים את השתונות, מתחילים לראות לכל עבר, וגם הוא נסחף, גם הוא נסחף, גם הוא מתקף זעם, והוא לא מצליח לשלוט בזעם הזה, והוא גם לא מצליח לשלוט בחיילים שלו, ופתאום, בסוף היום, נמנים 80 הרוגים. מה הוא עושה עם זה? איך הוא חי עם זה אחר כך? באמת אצלי האביגדור הזה, שהוא למרות הדברים שאני מתאר כאן בעיניי, הוא דמות מורכבת, הוא איש הגון. נגמרה המלחמה, הוא אומר עכשיו צריך לבנות, צריך לבנות גם לערבים שנשארו כאן, צריך לבנות. והוא משקיע במחזה, יש כמה מקרים שבהם הוא בונה בתי ספר, יש לו חברת בנייה גדולה, הוא בונה בתי ספר בכפרים ערביים ללא רווח. זה האופן שהוא מחפר על 48. שוב, אני לא רוצה להעלות את להמשיך בתיאור של הפרטים של המחזה, אבל אני רוצה להדגיש את העיקרון. העיקרון הוא שהמחזה הוא תהליך שנכתב בתהליך של אמפתיה, כדי שהשחקנים יוכלו לעבוד מתוך אמפתיה עם הדמויות, כדי ליצור אמפתיה אצל הצופה, כי בעיניי, ופה אני מסיים, האמפתיה היא הדרך היחידה שבו צופה יכול לעבור את מה שאנחנו קוראים קתרזיס. הקתרזיס זה את האישור המחודש של הערכים של הדמויות, האישור המחודש בליבו של הצופה לערכים של הדמויות, זה בסיאו של התהליך הדרמטי, סיאו של התהליך הדרמטי זה האישור המחודש אצל הצופה לערכים שעליו נלחמות הדמויות, ואם אנחנו רוצים להנחיל את הערכים האלה, שוב, ערכים של שונים בכל יצירה דרמטית משונים, אבל בחיר בתחיל זה אנחנו מדברים על חשבון הנפש שעושה הגיבור, במחזה שלי אנחנו שוב מדברים על אותו סוג של חשבון נפש, אם אנחנו רוצים להנחיל את חשבון הנפש הזה, אנחנו חייבים ליצור תהליך אמפתי גם אצל התלמידים. אני רוצה דווקא לסיים במשהו אופטימי, תסלחו לי על הקרבה שלי אליו, הייתי השבוע בחזרה כללית של הצגת ילדים, שנקראת שמולי קיפוד, והצגת הילדים הזאת משוחקת בעברית ובערבית, ושתי השפות האלה, אתה שומע פרופסור קאבה, זה הצגת ילדים שמשחקת בעברית בעברית ובערבית, והדבר המדהים הוא ששום דבר לא מפריע, שום דבר לא מפריע להבין, שום דבר לא מפריע לחיות את הדרמה, גם הנגיעות של שפות החיות שם, כמובן אתה מרגיש את זה ורואה את זה, אז אולי רגע, אולי 48 עבוד, אז צריך להתחיל מגיל 4, 3. תודה רבה, תודה רבה.